נשמע אתכם, משפחות יקרות. לאחר מכן יש לנו מינוי מבורך של יושב ראש מינהלת חדש למינהלת שתעבור ממשלת הלב למינהלת תחת אחריות משרד ראש הממשלה. מר ירון כהן שנמצא כאן, הוא יציג את עצמו, יציג את העץ ארגוני של המינהלת ואת השאלות שיהיה לנו על הבקרה בתהליך העברה ממשלת הלב בית צריפין למינהלת שתקום. יש לנו נושא אחד שאנחנו צריכים לקבל בו היום תשובות ממשרדי הממשלה, שבעצם מפה אנחנו התחלנו את הדיון הזה, לתנאים הסוציאליים של ההגדרה של חטוף אל מול חברות הביטוח. אז יש כאן את נציג לשכת עורכי הדין, עורך דין רן בקר, שייתן איזושהי סקירה קצרה על המתווה, ולאחר מכן נשמע את משרדי הממשלה עם הפתרון למעשה שיצא מהשולחן עגול, ואחר כך נעבור באמת בסדרי הדוברים, גם ממשלה וגם נציגים. הדיון באמת נולד כרעיון של חבר הכנסת ולדימיר בליאק בנושא של אובדן כושר עבודה בסטטוס שמוגדרים נמצאים בו החטופים, ויצאנו כאן לדרך עם דיון מהיר שהצטרפתי אליו אני וחבר הכנסת ינון אזולאי, אחר דיונים ארוכים עם אבי שמריז לולו מכפר עזה, שהבן שלו אלון נחטף ועבד אצלו במפעל והיה באמת מודאג לגבי האובדן כושר עבודה שלו, בתקווה שהוא יחזור חזרה מהשבי שלו מרצועת עזה. ולצערנו הרב אלון נהרג בתקרית קשה ומצערת ברצועת עזה לאחר שהוא הצליח להשתחרר ולקחת איתו עוד שני חטופים, להוציא אותם מהשבי. ולצערנו הטרגדיה הנוראה מכל, תרחיש הקיצון, קרה והתרחש. אתמול היה היום ה-30 לאלון, והמשפחות, משפחת לולו גם זכתה גם לנכד, והיה לו ברית ביום חמישי. וככה השמחה והעצב מתערבבים בתוך הטרגדיה הגדולה שאנחנו נמצאים. וגם משפחת לולו שמריז נמצאת כרגע במאבק על הכרה באלון כחלל צה"ל. גם על זה צריך להיאבק. אנחנו נותנים מכאן גם איחולי מזל טוב להולדת הנכד למשפחה, וגם ממשיכים לחבק ולעקוב מקרוב, וגם תומכים, כמו שאתה אמרת, חברת הכנסת קארין, ולא צריך להיות במאבק, אלא ממשיכים גם בקריאה, בדרישה, גם מכאן מהוועדה, להכיר כחללי צה"ל באירוע המצער הזה, ולתת למשפחה לפחות איזשהו מזור בתוך הסיטואציה המאוד קשה שהיא נמצאת בו. אז אנחנו נפתח באמת איתכם, משפחות יקרות, בבקשה. טוב, אז בוקר. בוקר 101 באוקטובר. למי שלא מכיר אותי, שמי נועה מידן בן עזרא. אני אחות של צחי עידן. זה צחי. לידי יושבת אימא שלי. בהמשך למה שאמרת, אז גם אנחנו נמצאים במקום של שכול. קברנו את מעיין, הבת של צחי. אנחנו לא ממש מצליחים להתאבל עליה עדיין. עוד לא שמה, אנחנו כרגע עסוקים בלהחזיר את צחי. צחי נחטף מהבית שלו מנחל עוז. ואני עכשיו בהתייחסות לוועדה. אנחנו נפגשים פה לאחר הפסקה לא קצרה. במונחי האין זמן שבו אנחנו נמצאים החל מהשביעי באוקטובר. בפגישה האחרונה עלו מספר נקודות שאשמח שנדון בהן. נפגשנו במנהלת עם מנכ"לי המשרדים. עלו המון נקודות חשובות והתייחסויות. לצערי, אני כבת משפחה טרם קיבלתי מענה או תשובות לדברים שהובטחו שם. לדוגמה, מידע שיזרום אלינו המשפחות על ידי פושים או הודעות על כל מה שקורה פה בוועדה או במשרדי הממשלה, שיחקק, שנחקק, דברים שעברו. אנחנו עדיין לא קיבלנו על זה שום מידע, נכון להיום.
דיברנו על ועדת חריגים לבני ובנות משפחה ממעגל שני, שלישי ורביעי. גם אנשים כבר לא עובדים מהשביעי לעשירי. אין שום סיבה שהם לא ייכללו בסל שלנו, אין שום סיבה, הם התמיכה שלנו. חשוב שנבין את הדבר הזה, כי כל משפחה פה נעזרת בכמה וכמה גורמים. גם אם זה בסיוע משפחתי ותמיכה במשפחה עצמה, וגם אם זה במשלחות או דברים שכאלה. אני ממש אשמח לשמוע לגבי ריבוי המשרדים או הגופים שמטפלים בנו. אני רק רוצה להגיד בנושא הזה, אצלי לפחות זה יושב על חוסר אמון. ואצלי כשיש ריבוי של אנשים שאומרים דברים, זה פוגע באמון שאיננו מהשביעי לעשירי. אז אני ממש מבקשת, אם אפשר, שיוצג העץ הפעם, שאנחנו נבין מי מטפל, האם זה הקצינה, האם זה המשלט, האם זה מהלב, האם זה... אני לא אמשיך, הבנו את הפואנטה, סליחה. וכמובן, המעסיקים, אין שום סיבה שאנחנו 101 ימים, ועדיין אין פתרון לגבי המשכורות של החטופים. אם זה עצמאי, ואם זה שכיר, ולא יכול להיות עוד פעם, שהמעסיק עצמו זה נופל עליו. והוא כרגע צריך ללכת כמו שאר, לא, כמו שאר אנשים פה במדינה שנרתמו ונכנסו מתחת לאלונקה, והוא צריך למצוא לעצמו את הפתרונות על מנת שהעסק שלו לא ייפגע. זה ממש חשוב לי. ועוד סוגיה שאני מבקשת להעלות, זה נושא השינוי סטטוס של החטופים. לאט לאט, יום שעובר אחרי יום, אנחנו מתבשרים פה בבשורות איוב, ויש פה אנשים, משפחות, שהחטופים שלהם נמצאים שם והוכרזו כנרצחים, אבל המענה שמקבלת המשפחה משתנה. ואני מבקשת שיהיה לזה איזשהו היבט מאוד, מאוד ספציפי לגבי כל משפחה ומה שהיא צריכה. אנחנו מדברים על 136. אנחנו מדברים על זה שאפשר למפות את הדבר הזה ולתת את הצרכים. לא יכול להיות שרק קרבה ראשונה תקבל את המענה. זאת אומרת, שרק האמא תקבל, כי הבת של מי שנחטף ונרצח, ולא הילדים שלה שצריכים עזרה נפשית כרגע. והדבר האחרון לסיום מבחינתי זה נושא הסל של השווים. אני אין לי אפילו מילה נורמלית להגיד. סל זה הדבר היחידי שמצאתי שהוא קצת מתאים, אבל הוא לא מתאים בכלל. אני חושבת שצריך למפות כמה שיותר מהר את מי שחזר, כדי לדעת ולהתארגן לקראת מי שיחזור כמה שיותר מהר. כל משפחה והצרכים שלה. לא יכול להיות שאנשים נמצאים במקום והם צריכים כרגע להיאבק על תנאים בסיסיים. זה משהו שאפשר היה למפות אותו לפני שחזרו, כדי לדעת מה הצרכים של כל משפחה ומשפחה. כמובן שצריך להתאים את זה בהתאם למצב שבו חוזר הנחטף, החטוף. תודה. תודה רבה. רק בבקשה תגידי שם לפרוטוקול. תודה. שמי מרב לשם גונן, אני אמא של רומי גונן שחטופה בעזה. למה לא תנאי לשבת? למה? כי לא ביקשתי לשבת, זה בסדר. אני ממשיכה את הדברים של נועם עידן. אנחנו בוועדה לפני שבועיים, מי שיחליף אותך ביקש ממיכל שיר להמשיך לעבוד על הצעת תיקון לחוק שהיא עכשיו עובדת עליה. בהצעת התיקון לחוק ביקשנו שיהיה מתכלל אחד, שיתכלל את כל המשפחות, אדם אחד, דמות אחת, שתתכלל. זה לא הרבה משפחות, אבל הן צריכות מענה מיידי
אנחנו כולנו נמצאים במשבר, כל המדינה נמצאת, אנחנו מבינים את זה, אבל אנחנו כמשפחות חטופים נמצאים במצב מאמן מאוד מאוד קשוח, עם הרבה מאוד צרכים שלא נענים כרגע מחוסר ההיכרות, ברור לנו, הבנו את זה, אנחנו יודעים, זה חדש לכולם, אבל המענה חייב להיות מהיר ועכשיו. אנחנו מאוד מבקשים שההצעה לתיקון לחוק, פלוס הערות שיוסיף גם, שיוסיפו אנשים שכבר נגעו בחוק הזה, יעברו כמה שיותר מהר. אנחנו מדברים פה באמת, לא רק, אנחנו מדברים פה על חיי אדם. המענה הזה, המענה של המתכלל, המענה האישי, גם לצרכים של כל אחת מהמשפחות, וגם ההבנה שיש פה מעגלים נרחבים שנפגעים קשות, הוא צריך להיות בראש של כולנו כל הזמן. אנחנו מבקשים שהתיקון לחוק יתקדם כמה שיותר מהר ונוכל לקבל את המענה שאנחנו זקוקים לו תחת מעטפת החוק או סלים משלימים שיש למדינה. זה הרגע שבו המדינה צריכה להמשיך ולהתגייס, לך שאני אומר צריכה, אבל היא צריכה להמשיך ולהתגייס למעננו. אז תודה רבה. תודה רבה. שמי אסתר, אני מגיעה לפה כל שבוע, אני חלק מהאנשים כבר מכירים אותי, אני אמא שלי יגב, יגב חטוף בקיבוץ נירים. אני רוצה להצטרף לדברים שנאמרו פה. אנחנו כמשפחות, אנחנו נמצאים בשני מקומות בתקופה, ב-101 ימים. אנחנו עסוקים במאבק להחזרת הבנים שלנו, הבנים, בני משפחה, כל, אנחנו עסוקים בהשבת החטופים, אנחנו עובדים בזה 24/7. זאת אומרת, אין לנו שום רגע שאנחנו לא עסוקים בזה. ויחד עם זה, מאז שחזרו החטופות והילדים, בשמחתי הרבה גם בת משפחה שלי רימון חזרה, אנחנו עסוקים במעגל נוסף, בלראות מה קורה איתם. החזרה של החטופות היא לא החזרה פשוטה. הם חזרו מגיהנום. אני יכולה להגיד שבימים הראשונים כשהם חזרו, הייתה איזו אופוריה שקודם כל שמחה, כי אנחנו שמחנו שהם חזרו והם שמחו לחזור, אבל אז התברר גודל הגיהנום שהם היו שם. וגודל הגיהנום גדל כשהם הבינו שבני המשפחה שלהם והחטופים האחרים נשארו שם ועדיין לא חוזרים. הימים שעוברים מקשים עליהם מאוד. אני יכולה להגיד שהשיקום שלהם לא ייתכן, לא יתקיים עד שלא יחזרו כל החטופים. ובמקביל אנחנו בני המשפחה שפה, שמנסים לתמוך, אנחנו תומכים גם בהם וגם נאבקים על החזרת החטופים. ואנחנו רואים המון המון בעיות בחוקים שהמדינה, שאין המדינה. המדינה לא התכוננה לאירוע כזה דרמטי, טראומטי. אני יכולה להגיד שאנחנו יושבים ומנסים כהורים, כחלק מהמשפחות, לחשוב מה צריך, וזה נורא קשה, כי נורא קשה לחשוב על מיצוי זכויות בימים שהבן שלי עדיין שם, אבל אנחנו מבינים שאנחנו צריכים לעשות את שני הדברים האלה במקביל, כי אי אפשר לחכות. ואני חושבת שהמדינה צריכה להבין את הצורך הזה, שיהיה גוף אחד שיטפל בדברים. אנחנו כמשפחות כל הזמן שמים את עצמנו בצד, אבל זה לא נכון ולא תמיד, ולא לאורך זמן נוכל לעמוד בזה שאנחנו שמים את עצמנו בצד. אני יכולה להגיד שאני מ-7 באוקטובר לא עובדת בעבודה שלי. אני מקבלת משכורת, אני לא יודעת עד מתי. לא ברור לי עד מתי אני אקבל את המשכורת הקבועה שלי, כי אני לא עובדת. הילדים שלי כולם בתוך האירוע הזה, הבעל שלי עוד מצליח איכשהו לעבוד, אבל הוא עובד בעיקר כדי להציל את השדות של נירים. הוא לא עובד בעבודה רגילה שלו, הוא עוסק בעבודה בלהציל את החקלאות בעוטף. אני חושבת שצריך להבין את הסיטואציה הבלתי אפשרית הזאת, ושהמדינה תתחיל לעשות סדר עם הדברים, שנדע שיהיה לנו איזשהו ביטחון מה הולך להיות, ואיך החטופות שחזרו מקבלות המענים, ואיך בונים מענים לחטופים שיחזרו, ואיך עושים כמה שיותר מהר עסקה שתחזיר אותם אלינו מהר. תודה. תודה. עוד מישהו? לא, אני לא רוצה לקחת זמן מהוועדה, כי הדברים נאמרו כבר.
אני רק רציתי להזכיר את המשפחות החטופים. רק שם לפרוטוקול. דוקטור עדה גנזר. אני רציתי רק להזכיר... תפקיד בבקשה. סליחה? שם ותפקיד. שמי דוקטור עדה גנזר. אני בחרתי להשמיע את קולות המשפחות, האזרחים בעלי אזרחות זרה שלא נשמעים כאן בארץ. רציתי להזכיר, ביקרתי לאחרונה בנפאל את משפחת החטוף הנפאלי. בהמשך לכל החטופים שנמצאים כאן, אני רוצה להזכיר שיש עוד משפחות בארצות רחוקות שלא שומעים אותם כאן. ואני רוצה לבקש שבכל הדיונים תזכרו שיש עוד משפחות שבאמת לא נמצאות כאן, כואבות כאב גדול, והן גם לא יודעות איך לכאוב אותו, כי הם לא נמצאים בקהילה הזו של משפחות החטופים. גם בקושי מתקשרים אליהם משגרירות ישראל. אני לא יודעת מה קורה בתאילנד או במדינות האחרות. ואני באמת מבקשת לקחת את זה בחשבון. בנוסף ובסוגריים, וזה באמת, יסלחו לי משפחות החטופים, אבל רצה להגיד משהו בסוגריים לגבי דווקא הסטודנטים המשתלמים שהגיעו לארץ, פונו לנפאל, חלקם רוצים לחזור לארץ, חזרם רוצים להישאר כאן. אין להם, לאלה שחוזרים לארץ, אין מסגרת לחזור, כי אין הסכם G2G לעובדים חקלאים מנפאל. ולאלה שרוצים להישאר, הם כולם שקעו בחובות עצומים. ואני חושבת שנאמר לי שמגיע להם איזשהו שיפוי כלשהו, כי התוכנית שלהם בוטלה. אז שוב, אני מרכינה ראש לבעיות הגדולות של יש במדינה, ובמיוחד למשפחות החטופים, אבל אם אפשר לפתור בעיה קטנה זו, אז יהיה מאוד, אני מאוד אשמח. תודה. תודה רבה.